אז זו משואת זיכרון. אנחנו מתנצלים מראש אם אנחנו לא נזכיר מישהו. אנחנו לא שוכחים אנשים, אבל לא בהכרח אנחנו זוכרים בדיוק שהם נפטרו בשנה האחרונה. וגם אם חס וחלילה יש איזו שגיאה באיזה פרט, אז אנחנו מתנצלים מראש. אנחנו מזכירים חברים שלנו לדרך שנפטרו בשנה שחלפה מאז הטקס הקודם. בספטמבר 2017 נפטר עובדיה עזרא, פרופסור לפילוסופיה, איש יש גבול. באוקטובר 2017 נפטר אמנון זיכרוני, שהיה מראשוני הסרבנים. בדצמבר 2017 נפטרה רונית מטלון, סופרת, תומכת בלתי נלאית בקמפיינים למען שלום וזכויות אדם. בינואר 2018 נפרדנו ממשה נגבי, משפטן, דובר אמיץ למען זכויות אדם ותואר המידות. במרץ האחרון נפרדנו מחיים הנגבי, עיתונאי, מהפכן, איש מצפן וגוש שלום. וכמובן, אנחנו תמיד זוכרים את חברינו היקרים, פרץ קדרון ונועם קמינר, שחסרים לנו כל הזמן, ובוודאי בערב הזה. אני רוצה לקרוא ציטוט של אד מורו, עיתונאי שנאבק בזמנו בסנאטור ג'וזף מקארתי ובמקארתיזם, שאמר, לא נהלך בפחד זה מפני זה. לא נונע על ידי פחד אל עידן של חוסר היגיון. אם נעמיק בהיסטוריה ובתפיסה שלנו, ונזכור שאיננו צאצאיהם של בעלי המורה, לא של אנשים שחששו לכתוב, לדבר, לחבור ולהגן על מטרות שהיו באותו רגע לא פופולריות. אנחנו גאים להיות צאצאיהם הרוחניים והפוליטיים של אנשים אלה, שללא מורה כתבו, דיברו וחברו גם למטרות לא פופולריות, ואנחנו מדליקים הערב משואה לזכרם.